כ-50% מצריכת החשמל בבית באה מהדוד. מערכת חדשה שהומצאה בישראל תאפשר לנו לקבוע כמה מים אנחנו רוצים שיתחממו בדוד, וכך לחסוך לנו מאות שקלים בחודש. הנה ניר גרוף. אכן. אוקיי. משפחת גרוף? אכן. אוקיי. מנכ"ל... רגע, מה לך במשפחת גרוף? לא, שנינו הבנו, אני שואל. מנכ"ל אסנס. אהלן. שלום וברכה. מה עושה המערכת שלך? מערכת אסנס בעצם לוקחת את הדוד שלנו והופכת אותו לדוד חכם. אוקיי. עד היום אף אחד מבני הבית לא ידע מה כמות המים החמים שיש בדוד, ואיך אנחנו בדרך כלל בודקים איך יש מים חמים בדוד. פותחים את הברז של המים החמים, מחכים שיצאו מים, אם יצאו מים טוב, אם לא יצאו מחכים, מדליקים את הדוד לזמן שהוא לא ידוע, ומקווים שלעשות מקלחת במים חמים. מה שקורה בדרך כלל ולא פעם, שבעצם אנחנו גומרים את המקלחת גם עם מים קרים, כועסים קצת, ואז מדליקים את החשמל להרבה יותר שעות כדי שיהיו לנו מים חמים. בתור נקמה בדוד. אכן. אני לא מדבר על הוויכוחים בבית בעניין הזה. כן, וואו. המערכת הזאת בעצם באה לפתור את כל הבעיות האלה. היא בודקת בכל רגע נתון את כמות המים החמים בדוד, ומציגה למשפחה על גבי הצג את כמות המים החמים מ-0 עד 100 בקפיצות של 5, 0, 5, 10 וכן הלאה וכן הלאה. וכך בעצם כל אחד מבני הבית יודע בדיוק מה כמות המים החמים שיש בדוד, וגם מה צריכת המים שהוא צורך. אני לא מבינה, מה המספר הזה מייצג בסופו של דבר? זאת אומרת, זה אחוזים או ש... בוא נקרא לזה אחוזים מ-0 עד 100 בקפיצות של 5. אוקיי. עכשיו, לכל אחד מאיתנו בעצם יש צריכת מים חמים שונה. ולכל אחד מבני המשפחה המערכת אומרת בכמה הוא משתמש באופן ממוצע? בפעם הראשונה. בפעם הראשונה כשאתה נכנס בעצם אחרי שהותקנה המערכת אצלך בבית ואתה נכנס, אתה רואה נגיד שאת המספר הזה במקרה הזה 55, כשאתה יוצא המספר ירד ל-30, ואתה יודע שהדלטה 55 פחות 30, 25. זה בעיה, כי בכל דייט ראשון אתה רוצה הרי להרשים. ואז המספר הוא לאו דווקא המספר המדויק. המספר פה מאוד מדויק. יש כזה עם 6 ספרות בשביל הבת שלי? עם 6 ספרות. תראה, 100% מגדיר שהדוד עצמו כולו רותח. אוקיי. ובעצם התרמוסטט שנמצא בדוד, שהוא בעצם אמצעי בטיחותי בלבד, מנתק את הגוף חימום שנמצא בדוד. אבל הרעיון המרכזי שנמצא כאן, שאנחנו בעצם מעבר להצגה של כמות המים החמים, המערכת הזאת יודעת להזמין לכל אחד מבני הבית או ליותר מאחד, את המים החמים שהוא דורש לימים ולשעות. כי אתה יודע, אנשים עד היום לא יודעים לתכנת וידאו, למרות שהווידאו נעלם מהעולם. המערכת הזאת מאוד קלה לתפעול, שבסופו של דבר גם המשפחה לא מתעסקת איתה. מדוע היא לא מתעסקת? כי לאחר מכן, לאחר שהמערכת בעצם לומדת, כן, יחד עם המשפחה את צריכת המים החמים, היא עושה את העבודה לבד. אני אתן מספר דוגמאות למערכת איך היא יכולה לעבוד, ויש 3 צורות מרכזיות, שזה גם וגם, כמו שהייתה פעם פרסומת בנושא הזה. האפשרות הראשונה זה הפעלה מהירה. בוא נניח כדוגמה שאני צורך 70% מים חמים בשביל המקלחת שלי, וכרגע המערכת מראה לי שיש 55%. לחיצה פשוטה על כפתור האחוזים, אני מבקש מהמערכת את אפשר גם לראות את מה שהוא מראה, ולא רק בבקשה, יש פה... אנחנו לא יכולים... אוקיי. מראה בעצם שכרגע ביקשתי 70% מהמערכת, המערכת כרגע נמצאת ב-50%, היא הדליקה את גוף החימום, המנורה הזאת מייצגת בעצם... תראה עוד זה, כי זמננו כבר קצת קצר. אין בעיה. בנוסף לזה יש אפשרות כאן לבקש מהמערכת שתקדיש תוכניות. זאת אומרת, אם אני מבקש מהמערכת שתפעיל לי לתוכנית מסוימת שכרגע ל-30%, לשעה 11:30 בלילה, כן? היא בעצם בכל יום בשעה 11:30 בלילה תיתן לי כמות מים חמים. כמה עולה? המערכת הזאת עולה בסך הכל 1,000 ש"ח כולל מע"מ. מה אתה מדבר? וכמה היא חוסכת מניסיונכם? זה מאוד תלוי בצריכה של המשפחה. היינו מאוד שמחים לדעת, אבל מדובר על צריכה, על חיסכון של כ-50% מצריכת החשמל. כל חשמלאי יודע להתקין אותה? לא כל חשמלאי יודע להתקין אותה, אבל אנחנו נמצאים כרגע בהליך של לימוד של המערכת. זה לא התקנה מסובכת באופן עקרוני, התקנה מאוד פשוטה. מישהו פה, עמוס היפה, פשוט בצלאל אומר שכל פעם שיש מוצר מעניין, אני איכשהו לוקח אותו בנחמדות והוא נעלם. זה נכון. אפשר לקבל את זה? בבקשה. זה רק לבחינה. הוא ימסור את התוצאות שלו בהזדמנות הראשונה. תודה רבה, תודה. אחרי הפרסומות